באמת, בהמשך ישיר לדברים האחרונים של לילה לגבי המגמות העדכניות, עורך הדין מעיין יזנה תספר על מגמות עדכניות של סחר בבני אדם. מעיין היא סטודנטית לדוקטורט בקנט לוסקול באנגליה, בעמיתת מחקר בפרויקט רסקלאב פה באוניברסיטה. מעיין עסקה בנושא של סחר בישראל במסגרות שונות בשמונה השנים האחרונות. התמחתה ביחידת תיאום המאבק בסחר בבני אדם במשרד המשפטים, עבדה עם נציבות האום לפליטים על קורבנות סיני, רכזה את העבודה המשפטית של המוקד בסחר ועבדות ודברים נוספים. תודה. אני צריכה גם כזה? זה רק. אוקיי, נגיד שזה עובד. אוקיי, אז תודה לכן על אפשרות לדבר, ותודה על הגישה לחומרים באמת מאוד מעניינים שיש מהחומרים של המוקד מהעשור הראשון. אז אני אתמקד, כמו שאלת אמרה, אני אתמקד במגמות עדכניות של סחר, חלק מהם אני אחבר לחומרים שנמצאים מהעבודה של העשור הראשון, ואני רוצה להתחיל מלהסתכל על קבוצות של קורבנות סחר שמזוהות בשנים האחרונות, שההסתכלות על קבוצות, אני חושבת, היא כלי טוב, כי היא מראה לנו את מי אנחנו רואות ואת מי אנחנו לא רואות מתוך קבוצות של קורבנות סחר, ובהמשך אני אנסה לקחת צעד אחורה שננסה קצת להסביר מי רואות ומי לא רואות, זה ימשיך חלק מהדברים שהיא דיברה עליהם. אז מבין קורבנות סחר ועבדות שמזוהים, הקבוצה הכי גדולה של רוב הקורבנות בשנים האחרונות הם קורבנות מחנות העינויים בסיני, מבקשי מקלט שנסחרו מחוץ לישראל, עברו עינויים מאוד קשים בסיני ומצרים, נכנסו הנה אחר כך ומצאו את מערכת ההגירה המתפקדת בדרכים מסוימות של ישראל. מזוהים עשרות בכל שנה, רובם הגדול על ידי ארגוני חברה אזרחית, בפרט המוקד ועוד יותר בפרט אמי. והמצב של קורבנות סיני בישראל הוא מאוד מאוד קשה, בין אם זה אלו שהוכרו כקורבנות סחר, בין אם זה הקבוצה הגדולה בהרבה שלא הוכרו כקורבנות סחר ולא זכו לשום שיקום ושום סיוע ושום עזרה. ומה שזה אומר שבמשך כמעט עשור, חלק עצום מהעיסוק בסחר בישראל, העיסוק בשיקום וגיבוש מדיניות והכרה והקצת משאבים של הרשויות והקצת משאבים אדירים של החברה האזרחית, הולכת על, מוקדשת לקורבנות סיני, ויש כאן קבוצה שההגנה עליה, שהיא מאוד מאוד חשובה מבחינה הומניטרית, זאת אומרת, כל מי שאפשר מהקבוצה הזאת לסייע לו, זה עולם ומלוא, אבל זה קבוצה שכקבוצה אפשר לטעון, שהעשייה הכי משמעותית של ישראל במאבק בסחר בשנים האחרונות, נמצאת בפריפריה של מאבק בסחר. זאת אומרת, להגן על קורבנות סיני זה חשוב, אבל זאת לא בדיוק הסיבה, זאת לא בדיוק התכלית של המאבק בסחר. מה שכן יש כאן זה דוגמה מובהקת, שמתחברת לחשיבה יותר ביקורתית על השיח של סחר, לקבוצה שהנזק החמור שנגרם לה נובע ישירות ממדיניות הגירה מגבילה ומצמצמת, אפשר לטעון נזק הרבה יותר חמור ממה שעבריינים פרטיים מסוגלים לגרום. אז קבוצה שנייה של קורבנות עבדות שמזוהים, הן נשים ישראליות, קורבנות החזקה בתנאי עבדות בכתות פוגעניות, שאילה דיברה על מספרים, אז שניים מתוך שלושת תיקי העבדות בישראל, מאז שעבר החוק שפליל עבדות, שניים משלושה תיקים הם תיקים על החזקה בתנאי עבדות בכתות פוגעניות, ובאחד מהתיקים אלו, בעניין הקט מירושלים, ניתן בחודש מאי האחרון פסק דין מאוד חשוב, שמגדיר את עבירת העבדות בדין הישראלי. צריך להגיד שהוא מגדיר אותה בצורה מאוד מאוד פרוגרסיבית, מאוד מרחיבה, מחוברת למציאות, ברמה שאני בספק עם בתי משפט אחרים, גם במדינות שמחויבות לזכויות אדם ומחויבות למאבק בסחר, היו מגיעות לרמה הזאת. וזה קצת דומה אם אנחנו מדברות על מספרים של שיקום, שבישראל יש מערך של שיקום שלמי שנמצא בתוכו הוא עובד נהדר, והוא מציע שירותים חשובים, והוא דוגמה לעולם והוא דוגמה בצדק. רק מעט מאוד אנשים מצליחים להגיע לקבוצה הזאת. יש כאן משהו שקצת מזכיר, משהו שאנחנו רואות במדיניות מערביות מסוימות, מה שקורה עם היחס לפליטים בשנים האחרונות, שסל הזכויות שמגיע למי שכבר נכנס למערכת ומוכר כפליט הוא הרבה פעמים מצוין, אבל הרשימה של מי שיכול בכלל להגיע לשלב הזה הולכת ומצטמצמת. אז קבוצה שלישית, באמת קורבנות סחר לזנות וניצול מיני, נושאים שאילה דיברה עליהם, עדיין יש זיהוי קורבנות,
עדיין יש אכיפה, יש הליכים פליליים, זה לא בהיקפים של העשור הראשון, זה לא רמות הניצול והפגיעה של העשור הראשון, יש פה שיפור והתקדמות וטוב שכך, יש מקרים מעטים, ועל חלק מזה הגיע אחר כך, ומי שחסר כמעט לגמרי, זה הקבוצה של קורבנות עבדות, עבודת כפייה, סחר למטרות עבודה, מאגרי עבודה. עכשיו, אפשר היה לטעון שאולי אין זיהוי, אין אכיפה, אין תיקים, יכול להיות שאין פה קורבנות. זאת אומרת, ניתן היה לטעון שכחלק מהמהלך המשמעותי של ישראל למאבק בסחר, נעשה שיפור משמעותי, וכמו שהיה מאבק אפקטיבי בסחר לזנות, אולי גם פה אין בעיה כזאת. אז אם היינו רוצות ללכת לכיוון הזה, אז מה שאפשר לראות באמת, אין כמעט הפנייה של קורבנות של הסוגים האלה של ניצול, אין כמעט הליכים משפטיים, אילה דיברה על זה, ומאז 2012 ישראל מדורגת באופן רציף בדירוג העליון של דוח מחלקת המדינה, כלומר, יש לנו אישור מבחוץ של מאבק משמעותי בסחר של עמידה בדרישות מינימליות. עכשיו, הבעיה הזאת עם הטענה של אולי אין מקרים כי אין מקרים, שהיא לא משכנעת, זאת אומרת, היא לא משכנעת כי זה לא מה שעולה מהשטח, זה לא מה שעולה, מי שנמצאת פה בקשר עם מאגרים, עם עובדים, עם אוכלוסיות פגיעות, זה לא מה שרואים. זה גם לא מה שעולה מהשוואה למדינות אחרות במצב דומה. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלות, למשל, אני אקח בתור דוגמה את שוודיה, כי גודל האוכלוסייה בערך דומה, וזה מדינה שמדורגת כמונו באופן שיטתי בדירוג העליון. בשוודיה בשנים האחרונות זיהו בכל שנה יותר מ-100 קורבנות סחר, רק לעבדות ועבודה. זאת אומרת, אני לא מדברת על זנות וניצול מיני, רק עבדות ועבודה, יותר מ-100 בכל שנה. בבריטניה שהמנגנון זיהוי עובד קצת אחרת וההיקפים הם אחרים, מפנים למנגנון הזיהוי בין 1,500 ל-3,000 איש בשנים האחרונות, רק עבדות ועבודה, ורוב המקרים האלה אלה מקרים שעומדים במה שבישראל היה מוכר כראשית ראייה. זאת אומרת, אנשים שבישראל היו מזוהים מספיק כדי להיכנס למקלט ולמערכת השיקום. ובישראל הזיהוי של כמעט של כל הקורבנות לא משנה מאיזו קבוצה, אולי עם החריג של סחר לזנות, אבל באופן כללי, זיהוי של קורבנות נעשה כמעט כולו דרך ארגוני חברה אזרחית. אז אם אנחנו מסתכלות שוב, למשל על המערך בבריטניה, שנה שעברה 14% מההפניות של קורבנות עבדות מגיעים דרך ארגוני חברה אזרחית. בערך 40% מגיע דרך משרד הפנים, ויותר מרבע מגיע מהמשטרה. זה היחסים. אני אגיד שאם אני כבר מדברת על נתונים של סחר ועבדות בישראל ובמדינות אחרות, ואם כבר יש פה אנשים מהמדינה ומהאקדמיה וחברה אזרחית, הנגשה של הנתונים האלה ולהפוך אותם לברורים ולדעת מי יש ובאיזה קבוצות, זה משהו שחסר היום בישראל ומשהו שכדאי לתת לו מענה. והדבר האחרון, וזה גם נראה לי מובן לכל מי שנמצא פה, שהרעיון שאולי אין לנו כזאת בעיה גדולה של עבדות ועבודת כפייה של מאגרים, זה גם לא מה שעולה מהתיאוריה ומההבנה שלנו, של התופעה הזאת. זאת אומרת, גם של חוקרות באקדמיה, של מהי תשתית לסחר ועבדות, אבל גם מהנחות העבודה של משרדי ממשלה, של מי הן אוכלוסיות פגיעות, ומי הן קבוצות שצריך לדאוג על מה שקורה, ומה הסממנים של עבדות ועבודת כפייה. זאת אומרת, זה ברור שיש פה המון אנשים פגיעים, זה ברור שיש הרבה יותר ממי שצריך להיות מזוהה. זאת אומרת שהמסקנה, והיא מסקנה עגומה, שיש ככל הנראה מספרים משמעותיים של קורבנות, שהמערכת פשוט לא מצליחה לסייע, לא מצליחה לזהות, לא מצליחה לאכוף. עכשיו, יכול להיות שיש כאן קושי פרקטי, שעם ההדרכות ועם ההכשרות ועם החומרים, אין במדינה יכולת לזהות, יכולת שקיימת במידה מוגבלת בארגונים. אפשר גם לטעון שיכול להיות שיש פה קושי יותר מהותי של לזהות דפוסים שהם מקובלים עלינו, שהם קרובים למדיניות, כסחר ועבדות. זאת אומרת, שאם אנחנו מסתכלים על קורבנות, קל לנו לזהות את הקורבנות של העינויים ושל הקטות ושל הזנות, איפה שיש עבריינים רעים, אין קשר למדיניות, אין קשר להחלטות פוליטיקה של המדינה, אין קשר למדיניות הגירה, אין קשר לשוק העבודה. עכשיו, הסיבה שאני מתעכבת על זה, על הנושא של זיהוי ואכיפה, כי במסגרת הסברים החלקיים למאבק, להצלחות של המאבק בסחר בישראל, והיו הצלחות, זה ברור שאחד מההישגים המשמעותיים האלה זה אכיפה אפקטיבית. ופה יש תחום שאין בו אכיפה אפקטיבית, אין בו אכיפה בכלל. אז אם אני חוזרת רגע להשוואה בין מה שקורה היום לעבר, אז אפשר להיכנס לסיפור שהוא מצד אחד כולל בישראל הצלחות פנומנליות, מצד שני הוא כולל כישלונות בולטים.
אז בחלקים הטובים, אני אשתדל לא לחזור יותר מדי על מה שהילה אמרה, בחלקים הטובים יש הבנה מצוינת של הבעיה של סחר, מה שמאוד חסר בתחילת העשור הראשון, ואפשר לראות שמגיע אחריו, יש הבנה של מה זה סחר בבני אדם, אפשר לחשוב איך הוא קורה, על מי הוא משפיע, יש השקעה עצומה בבנייה של תשתית, זה עוד משהו שהחיסרון שלו מאוד בולט בתחילת העשור הראשון תסכול המאוד מאוד גדול של אנשים שעובדים עם קורבנות, מזהים אנשים ופשוט אין מה לעשות איתם, והשינוי העצום שזה עובר באמת עד סוף אותו עשור, ויש מחויבות שחוצה משרדי ממשלה ומנוהלת מלמעלה, והיא עובדת. זאת אומרת, בחלק מהמקרים אפשר, ואפשר מגישה יותר ביקורתית, לחלוק על התפיסה של המדיניות הזאת, של מה זה סחר, במה נאבקים ואיך להיאבק בו, אבל המדיניות עצמה מיושמת בצורה שהיא עקבית והגיונית. ומה שהיום אנחנו רואות יותר ויותר וביותר ויותר תחומים, זה שחלק גדול ממה שהייתה השקעה עצומה בבניית תשתית הולכת לאיבוד בפרקטיקה. תיאום בין המשרדים ויישום של מדיניות הוא במקרה הטוב חלקי ובמקרה הרע שבור. ובמבחן התוצאה, או שאין מדיניות מאבק בסחר, או שיש מדיניות שלא מיושמת. אז אני אתן כמה דוגמאות על זה, בלי להיכנס יותר מדי. אז אם אנחנו מדברות על שחיקה במוסדות והסדרים, שהיו חלק מהמאבק בסחר, אז דוגמה אחת בולטת היא הנושא של סחר לזנות בנשים ממזרח אירופה. מדברים בעיקר על נשים מאוקראינה, גיאורגיה, מולדובה. יש כאן תבנית שגם לפי גישת המדינה, יש פה תבנית שנעלמה וחזרה. זאת אומרת, ישראל ימצא צעדים שהמטרה שלהם צמצום, הבנו את הבעיה של הפרקטיקה הזאת, נתנו לה מענה, ומתישהו ביטלנו אותם ברמה של למה ככה. אז זה מקרה יחסית בולט, והוא קשור לזנות, אז הוא גם זוכה לתשומת לב, אבל הוא חלק מתמונה שהוא לא המקרה היחיד. אז דוגמאות אחרות, למשל, אם אני חוזרת לנושא העבדות ועבודת כפייה, פירוק של זרוע שר. הייתה יחידה במשטרה שהתמחתה בעבירות האלה, קיבלה מחמאות גם מהמדינה, גם מארגוני חברה אזרחית ביקורתיים, והוחלט לפרק אותה גם כי. קיצוץ ביחידת תיאום המאבק בסחר בבני אדם, היום זה כבר נראה אנקדוטה היסטורית, אבל בתחילת 2016 הייתה יוזמה לצמצם מאוד את הסמכויות של תיאום המאבק בסחר בבני אדם, וזה בתקופה שבה אנחנו כבר רואות חלק מההשלכות של חוסר תיאום ומדיניות לא אחידה. אז זה, וביטול הדרישה להשעות, זאת אומרת, סוף עשור ראשון, תחילת עשור שני של המאבק בישראל, בונים מודל שעובד, מבינים את ההיגיון שלו והמודל הזה מתפרק. דבר אחר שהוא במידה מסוימת מגמות עדכניות ובמידה מסוימת ממשיך דברים שראינו קודם, זה חסרה הבנה של גורמים מערכתיים לניצול. ופה אני באמת מתמקדת במאגרי עבודה. אז דבר אחד בשנים האחרונות, היווצרות של מסלולים עוקפים. זאת אומרת, מקרים שישראל כן מאמצת גם פתרונות מערכתיים. מבינים שדמי תיווך זה בעיה וצריך לענות לגיוס של עובדים. אז חותמים על הסכמים בילטרליים, אז למשל בענף חקלאות, מביאים עובדים דרך הסכם בילטרלי, העובדים האלה כבר לא משלמים דמי תיווך, נוצרים מסלולים עוקפים, נוצרים מסלולים של משתלמים, נוצרים מסלולים של מתנדבים, מסלולים שמביאים את אותה בעיה בכיוון אחר, מסלולים עוקפי קבילה. הסדר הקבילה של עובד למעסיק ספציפי הוגדר כעבדות מודרנית, ב-2006 כחלק מה-Glorious Year, ונוצרים יותר ויותר מסלולים שעוקפים אותו. אז אם אנחנו רואות עכשיו במגמות עדכניות, למשל, עובדי בניין שכבולים לחברת ביצוע אחת מסוימת ולא יכולים לעבוד, ויש בישראל אלפי עובדים כאלה, ואם אנחנו מחברות מדגמות עדכניות לדברים ישנים שמופיעים בארכיון של המוקד, אז אחד מהמסמכים הכי מוקדמים שיש בארכיון של המוקד, יש מכתב מ-99 של סיגל, כשזאת היה מוקד לסיוע לעובדים זרים במאסר, שמדבר על חברת בניין טורקית אילמזלר, ועל הקבילה של העובדים שם, והתופעות הנוראיות עם החברה הזאת. לפני עשור בג"ץ אישר את ההסדר הזה בתור הסדר זמני, ואנחנו רואות היום 20 שנה אחרי המכתב ו-10 שנים אחרי הבג"ץ, הסיפורים הם אותם סיפורים, הניצול הוא אותו ניצול, הקבילה היא אותה קבילה, אילמזלר הוא אותו אילמזלר, ושום דבר לא קבוע יותר ומודרני יותר מההסדר של ימים עברו. והנקודה שמתחברת לזה היא, וגם זה מה שעולה מהשטח, הפרגמנטציה של שוק מאגרי עבודה, זאת אומרת, שנוצרים תתי תחומים שלכל אחד מהם יש כלים ותקנות מאוד מאוד ספציפיים שלו, שגם מקשים על ניידות של עובדים, גם מקשים על הגנה, אבל גם באמת מקשים על
הבנת הזכויות ועל לתת מענה לניצול וסחר בתוך התחומים האלה. אז אני אנסה לסכם, אז מה שמשותף לחלק גדול מהבעיות היום, בגדול, אז דבר אחד זה באמת קושי בזיהוי בעיות מערכתיות. מי שמזוהה זה הקורבנות של המקרים החריגים, זה המקרים שלא אומרים שום דבר על המערכת, או כמעט שום דבר על המערכת. הקושי המשמעותי השני, המחסור ביד מכוונת, מתקבלות החלטות שבבירור לא תואמות מדיניות של מאבק בסחר, בחלק מהמקרים גם המדינה אומרת, אלה החלטות שקשה להצדיק. וקושי מרכזי אחרון הוא מול אינטרסים סותרים, זאת אומרת, מה שקורה למאבק בסחר בישראל, כשההצלחות של המאבק בסחר מתחילות לגבות מחיר. כשקבוצות שבעבר שילמו דמי תיווך כבר לא משלמות דמי תיווך, כשקבוצות שבעבר היו כבולות כבר לא כבולות, כשבתוך ענפים ומעסיקים יש דרישות להחזיר אחורה את הגלגל של הישגים שנתנו מענה לעבדות, והקושי בעצם של המערכת להתמודד עם הדברים האלה. אז אני מהאופטימית זו. במסגרת המחדלים ש... במסגרת של המחדלים של המדינה, ממסלולים עוקפים וכולי, אני רוצה לציין יחידה שהייתה במשטרה, הייתה יחידת צער, הייתה יחידה שהמטרה שלה הייתה לקבל תלונות של מאגרי עבודה נגד לתלונות על ישראלים וגם על חברים שלהם שרימו, הונו, סחרו בהם. ואנחנו בוכים על סגירתה של היחידה הזאת, אני חושבת כבר גימת עשור. והגיע הזמן, דינה, תוכנית לאומית, להכניס את זה מיד לתוכנית שהולכת להרגיע לממשלה בשבוע הבא. ודבר שני, ככה בקבוצות החדשות שהיו, אז אני נזכרתי פתאום בחרשים אילמים שהביאו לפה לעבוד כזה קבצנים, וגיצור, היצירתיות היא משהו שלא מסתיים.